שלושה ימים בלבד לפני שתפגוש את ביירן מינכן בשמינית גמר ליגת האלופות. לאציו מארחת את סמפדוריה. לא טוב ללואיס אלברטו, עכשיו קוראה עם התנועה, מחזיר ללואיס אלברטו! סוף סוף לאציו מאיימת על השער של האודרו. הכדור מגיע איכשהו למילנקוביץ סאביץ' שיכול גם לבעוט, מעדיף את המסירה, לואיס אלברטו! 1-0 לאציו, דקה 24, ספיידרמן! שער נהדר של לואיס אלברטו אחרי התקפה מתפרצת פנטסטית של לאציו, ואינזאגי יכול להיות מרוצה. שער שביעי העונה למספר 10. יופי, מובילה מקבל. ומובילה כמעט כובש. וואו. זה כמעט היה 2-0 של לאציו. היה לבלדי חצי ניסיון, אבל הייתה עבירה עוד קודם לכן, בינתיים קואליארלה. הצ'רבי עם הרחקה לא טובה, וקואליארלה כמעט מנצל. מה עשה שם הצ'רבי? תן לכדור לצאת, מה אתה עושה? עכשיו כדור מצוין לאוג'לו. מצליח לעבור נהדר את מרושיץ', אוג'לו מיישר, ואיזו החמצה של קואליארלה. וואו, זו הייתה ההזדמנות הכי מסוכנת של סמפדוריה במשחק. עכשיו ההזדמנות שלה עם מובילה, אין כאן נבדל, עם מובילה מחזיר, לוליץ' לידיים של האודרו. אינזאגי היה שמח אם בשלב הזה התוצאה הייתה קבועה יותר, וזה אומר שהכל פתוח. הנה מרושיץ', ואיזו החמצה של מוריצ'י. לאן מוריצ'י שולח את הכדור? לא ברור. מרושיץ' חילק לו כאן כדור שכל חלוץ חולם עליו, וזו ההזדמנות של פארס. מנסה לבעוט מכאן, והאודרו לוקח את זה, ניסיון מפתיע של המחליף אלג'יראי. ואיכשהו מילינקוביץ סאביץ' מגיע, וחייב לסגור סיפור, אבל מילינקוביץ סאביץ' לא מוסר כמו שצריך, וקולי מרחיק לקרן. פטריק כבר יצא לריצה. קואליארלה ישר על החומה, השופט מציץ בשעון ושורק לסיום. לאציו מתאוששת מההפסד לאינטר ורושמת ניצחון בית שישי ברציפות.